הקדוש ברוך הוא אומר לי יהושע בכניסתו לארץ ישראל, זה פסוקים, זה בתחילת ספר יהושע. אנחנו אומרים את זה כל שבת לפני תפילת מוסף, לפני שאומרים ימלוך. אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. רבותיי, זה ציווי למצבי. אייזנאואר, סיפרתי לכם שאייזנאואר היה אחד מהשרי ביטחון הגדולים של ארצות הברית. אז שישבו לישיבה גדולה לדון מי היה המצביעים הגדולים בעולם, אז אייזנאואר אמר, המצביע הכי גדול בעולם, יהושע. איזה מלחמות הוא עשה. הוא לא מבין כלום, הוא חושב שיהושע היה חזק. זה לא חזק, השם היה איתם. כל דבר הם שואלים באורים ותומים, מקבלים תשובות, נופלים שואלים בתורים ותומים, זה מלחמת העי, הכל מסודר. השם מגן. מה הקדוש ברוך הוא מצווה את יהושע לפני כניסתו לארץ ישראל? מה הוא אומר? תאמן את החיילים, תעשה להם משמעת מים, תעשו שכיבות צמיחה, שיעשו מתח. אתה יודע מה אומר לה? אומר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. רבנו של עולם, מה זה צבא פה או שזה ישיבה? לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה. למה? למען תשמור לעשות את כל הכתוב בו, כל הכתוב בו, תשמור כל מצווה, כל הלכה, כל דין, כל קוצו של יוד. למה? כי אז, רק אז, תצליח את דרכך ואז תשכיל. הלא ציביתיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחד. מלחמת 31 מלכים, רבותיי, בארץ ישראל חיות, מפלצות היו פה, ככל אשר על שפת הים. אל תערוץ ואל תחד, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. אתם יודעים מה זה? אם השם איתך, בכל אשר אתה הולך, השם איתך? מי יכול להתעסק איתך? תספרו לי, ידידיי, מי יכול להתעסק איתך אם השם נמצא איתך? אף אחד לא. לך עם השם, יד ביד. תעשה את מה שהוא אומר, תלמד תורה. הגמרא כתוב שם בפסוק, שיהושע רואה את מלאך השם ניצב וחרבו שלופה בידו. מלאך השם עומד עם חרב. אומר לו יהושע, הלנו אתה עם לצרנו. מסבירים התוספות, מסכת מגילה, מה זה הלנו אתה עם לצרנו? למה באת? למה אתה כועס? מלאך עומד, מלאך השם כועס. הלנו אתה עם לצרנו, אומר תוספות, לנו? תורה ציווה לנו, משה מורשה קהילת יעקב, אותו יום, היה ביטול תורה, וגם ביטלו תמיד של בין הארבעים. אמר לו, עלינו אתה, למה באת? אתה כועס על הלימוד תורה שעליו נאמר, תורה ציווה לנו? אם לצרנו, שזה כנגד הקורבנות שביטלנו, קורבן של מי של בין הארבעים, שזה עליו נאמר שהוא כנגד הצרים. אמר לו, אתה באתי. מתי זה אתה? זה היה לילה. לילה זה זמן הקרבת קורבן? ביום הקריבם את קורבניהם. אומרים חזל, ביום אתה מקריב ולילה אתה מקריב בלילה. אמר לו, לא באתי על קורבנות, עכשיו לילה. אני באתי על ביטול תורה. מיד וילן יהושע בלילה הוא בתוך העמק, מלמד שילן בעומקה של הלכה. ישר התחיל ללמוד. שמעתם על מה בא מלאך לכעוס? למה הרובה שלך לא משומן? למה לא? יצרתם את החרבות? למה לא סידרתם את הטנקים? דברים בטלים. למה לא למדתם תורה? אנחנו במלחמה, ללמוד. יש לך זמן פנוי ללמוד. שמעתם איך, מה ההגדרה של לוחמים? מה ההגדרה של צבא של יהודים?